אז מה קורה? כאן הרעל באוטוטון, והפעם החלטתי לא, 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 לא. והפעם החלטתי לעשות לכם סרטון שאתם שולטים עליי. כן, אני לא יודע מה יהיה ואיך זה יהיה. תאמת שאני קצת מפחד שתעשו החלטות שאני לא רוצה, אז את כל זה נגלה אחרי הפתיח. טוב, אז האופציה הראשונה היא, או שאני הולך להוציא את הכלבה שלי, למרות שהרגע קמתי ואני מת מעייפות ואין לי כוח, וגם היום זה יום ממש קריר, אז ממש קר בחוץ, או פשוט לראות סדרה שאני אוהב, כן. אז יאללה, נתראה בעוד כמה דקות עם התשובות. לאחר כמה דקות. טוב, אז בחרתם שאני אוציא את הכלבה שלי בחוץ, בקור, כן, איזה כיף לי. רק יש לי שאלה אחת, מה לנעול לטיול הזה? יש מלא שלוליות בחוץ, אז מה לנעול, מה אתם תחליטו? נעלי בית עם שלוליות, הכי כיף בעולם, למה לא? או מגפיים שזה רנדומלי לשלוליות, כן. אז מה אתם אומרים? נחזור פה עוד כמה דקות עם התשובה, לאחר כמה דקות. אז הרוב בחרו שאני נעלי בית עם שלוליות, אז איזה כיף לי. הנה, איך היא מתרגשת ואני עם נעלי בית וכל השלוליות האלה. בבקשה, תראו כמה שלוליות, אני עם נעלי בית, יש פה מלא שלוליות. היי, תראו איזה שלולית יש כאן. לא כל כך הדרך לעבור אותה, כנראה שאני אקפוץ מעליה פשוט. כן, יש פה שלולית ממש ממש גדולה שמגיעה משם. אז כן, הכלבה שלי פשוט דורכת בתוך השלולית כזה בכיף שלה. אוי, הצלחתי לפרוץ, כן. הכלבה שלי הובילה אותי לחולות ממש גדולים, כן, שמה, וחשבתי שאין פה שלוליות, אבל כבר גיליתי שיש כאן. עכשיו לקי משוחררת לחולות האלה. אני לא יכול להיכנס כי אני נעלי בית, איזה חול, וגם לי כסף בגלל כל הגשם שהיה היום, זה כבר בוט. טוב, אז אני פה בטיול עם הכלבה שלי, כמו שאתם כבר יודעים. אז מה אתם רוצים שאני אעשה עכשיו? אלך עם נעלי בית לתוך, הישר לתוך הבוץ עם כל החולות האלה, או פשוט אשאר פה ותצפת מרחוק. מה אתם מעדיפים? רגע, יצרו הכל. שמתם לייק הסרטון? נרשמתם לערוץ? אם לא, אז יש לכם 5 שניות מעכשיו. 5, 4, 3, 2, 1, הספקתם? מצוין. יאללה, ממשיכים. מה אתם רוצים שאני אעשה עכשיו? אלך עם נעלי בית לתוך, הישר לתוך הבוץ עם כל החולות האלה, או פשוט אשאר פה ותצפת מרחוק. מה אתם מעדיפים? התשובה תהיה בעוד כמה דקות. לאחר כמה דקות. הרוב תודה לאל, בחור שאני אשאר מחוץ לחול, וגם הכלבה שלי כבר מתחילה לברוח מהחול הזה כי הספיק לה, אני פה איזה רבע שעה כבר, אז כן, אני עכשיו חוזר הביתה. רגע. אם כבר אני חוזר הביתה, למה שאני לא עושה את זה בדרך יותר מסובכת? אז מה אתם מעדיפים? שאני אלך בדרך קצרה, רגילה הביתה, או שאני אלך בדרך ארוכה, שכנראה מחכות לי שם שלוליות חדשות? אז מה אתם מעדיפים? התשובה תהיה בעוד כמה דקות. לאחר כמה דקות. טוב, למזלי, רובכם בחרתם בדרך הקצרה, כי באמת שאין לי כוח עכשיו ללכת בדרך ארוכה. לא מספיק שלפני שעה בערך קמתי ואני מת מעייפות, והצטרכתי להוציא את הכלבה שלי ועוד עם נעלי בית. אז יופי, עכשיו אני הולך בדרך קצרה. הגיע לי משהו טוב עם היום הזה. טוב, אז לקי מצא איזשהו כלב נחמד וצריך לשחק איתו. לאחר כמה דקות. טוב, אז חזרתי עכשיו מהטיול עם לקי. עכשיו, מה אתם רוצים שאני אעשה? אהיה בטרמפולינה רטובה עם עלים שיש בתוכה, כן, צנחו לתוכה, כן, או פשוט תראה את הסדרה שלי, כן, עוד פעם האופציה הזאת. אז כן, נתראה פה עוד כמה דקות עם ההחלטה. לאחר כמה דקות. מזלי,
רוב הילדים ששאלתי אותם בחרו בזה שאני אראה את הסדרה שאני אוהב, או יותר נכון כולם. אבל בסדר, אז נתראה בעוד כמה דקות, אצלכם זה יהיה שנייה, ואני אלך לראות בינתיים את הסדרה שלי. לאחר כמה דקות. טוב, אז סיימתי לראות את הסדרה, ותוך כדי שראיתי את הסדרה ממש ממש רציתי מהם, אבל חשבתי לעצמי, רגע, אולי אני אתן לכם להחליט מה אני אשתה. מים עם מייפל או מים עם קטשופ? שתי מהאפשרויות האלה לא כל כך נוחות לי, גם אני לא כל כך רוצה לעשות אותם, אבל אין מה לעשות. אז התשובה תהיה בעוד כמה דקות, ואני מקווה שזה יהיה מהר, כי אני ממש צמא, התאפקתי הרבה זמן עד שהפרק ייגמר, ואז עד שאני אציג את זה בסרטון, אז כן. התשובה תהיה בעוד כמה דקות, ושוב פה אני אומר את זה בסרטון הזה. לאחר כמה דקות. טוב, אז בחרתם שאני אשתה מים עם מייפל. כן. זה ממש מגעיל, אבל זה גם לא עדיף על מים עם קטשופ. אז קדימה, אני הולך לשתות את זה. לאחר כמה דקות. טוב, אז אני לוקח עכשיו כוס, אני אמזוג במים. אוקיי, ככה זה נראה ואני מתחיל איתו. יותר מדי מייפל שמתי, באמת. שמתי יותר מדי מייפל. איכסה, איכסה, ועכשיו בשנייה אני כבר לא צמח. טוב, אז נגמר הסרטון, כן, אני חייב להגיד שחלק מהדברים ממש לא היה לי כיף לעשות, נגיד לשתות מים עם מייפל. נשמע תענוג, נכון? אז כן, זה לא היה מתוק, זה היה ממש כמו איזשהו רוטב לבישול, זה היה מגעיל. זה היה הסרטון, אם אתם אהבתם אותו, אני ממש אשמח אם תפרגנו בלייק, זה יעזור לי וזה יתמוך בי, וככה אני יודע שאתם אוהבים את הסרטונים שלי, וככה אני יודע לעשות עוד סרטונים מהסוג הזה. ואם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים שאתם תיקחו חלק בהחלטות ודברים כאלה, אז תעשו לייק. כן. כמה פעמים אני אגיד את זה בסגיר הזה, אני לא יודע. אם אתם אוהבים את התכנים ואתם רוצים לתמוך בי, תרשמו לערוץ, זה ממש מקדם אותי ועוזר לי. אז יאללה, ביי!